שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט החדש שלנו, מאירות את הכפר. אני סמדר ברנד, מנכ"לית עמותת אמהות למען אמהות, עמותה שמבקשת לעורר מודעות ולפתח מענים לתמיכה ברווחה הנפשית של נשים והורים במעבר להורות. כולנו יודעים שצריך כפר שלם כדי לגדל ילד, אבל מה קורה כשהכפר נעלם? מה קורה כשהרגעים הכי חשובים ומעצבים של ראשית החיים מתנהלים בבדידות, בחוסר הבנה, עם סיפור שלם שקוף ולא מסופר? אנחנו כאן כי אנחנו מאמינות שלכל אישה וכל משפחה, לצד השמחה בהגעת ילד חדש לעולם, מגיעה תמיכה אמיתית בחוויות הרגשיות המורכבות שמלוות את התהליך הזה. בפודקאסט שלנו נחשוף סיפורים, נתונים, נדבר על התמיכה החסרה, על הציפיות הבלתי אפשריות, על הדרך שבה אנחנו יכולות ויכולים יחד לשנות את השיח ואת היחס החברתי והתרבותי שלנו לשער של תחילת החיים. אנחנו כאן כדי להאיר ולבנות מחדש את הכפר, שיבין, שיחבק ויתמוך ויעשה הכל כדי להבטיח התחלה טובה ובטוחה של חיים לכל משפחה בישראל. שלום, שלום. שלום, שלום. ברוכה הבאה, ברוכים הנמצאים. עוד פרק בפודקאסט מאירות את הכפר של עמותת אמהות למען אמהות, והיום איתנו דוקטור שיר בר אמת. אז ברוכה הבאה, אני אציג אותך ונצלול לדברים. אז את פסיכולוגית קלינית, עוסקת בטיפול אישי, זוגי ובהדרכות הורים, מרצה ומדריכה בתוכניות לפסיכותרפיה בגישה הפסיכואנליטית, ומחברת הספר חוכמת לב, שהנה הוא כאן, מסע פסיכולוגי אל שנות ההורות הראשונות, שיצא לאחרונה בהוצאת עם עובד. ברוכה הבאה. ברוכה נמצאת, תודה על ההזמנה. תודה גדולה שאת איתנו. אני אגיד שמעיון בספר הזה, אמרתי, סוף סוף מישהו נותן לי מפה, מסדר לי את הכוכבים, מראה לי, משקף לי, רואה אותי. בכלל מתחיל, אני חושבת שאחד המתנות הגדולות שיש בתוך הספר הזה, זה לראות בעיקר את האימא, ואת מה שהיא עוברת בתוך השער הזה של ההורות. אז אני אשמח ככה שנצלול לדברים, וגם מההקדמה של הספר וגם מהשיחה המקדימה איתך, אני חושבת שהנקודת פתיחה המרתקת היא הילדות שלך, ואיך בכלל הגעת לעסוק בדבר הזה של להקשיב כל כך ולהבין כל כך אימהות ואימהות. אז לשאלה הזאת יש שתי תשובות, יש תשובה יותר פורמלית שהיא ככה עוקבת אחר המסלול ההתפתחות המקצועי שלי, גם בקליניקה, גם האנשים שטיפלתי בהן, דוקטורט שעשיתי, מחקר דוקטורט שעשיתי על חוויות הנקה וחיבור עם תינוק, וכל הדברים האלה הביאו אותי לעבוד הרבה עם אמהות, לפגוש הרבה אמהות, גם אבות אגב, אבל באמת סביב כשהנקה מן הסתם פגשתי בעיקר אמהות, והדרך הזאת התנסחה אצלי גם במאמרים אקדמיים וגם קצת בדברים שכתבתי לקהל הרחב, אבל עוד לא מצאתי את האומץ או את המוטיבציה באמת לשבת ולכתוב ספר, למרות שהרעיון לספר היה אצלי על המחשב הרבה מאוד שנים. הרגע שבו זה התחבר לי, שבאמת אני רוצה לכתוב את זה כספר, ולא ככה לפרסם מאמרים, היה כשמצאתי מתישהו בבית הוריי, את הספר הראשון שכתבתי אותו בגיל 9 כילדה, ולספר קראו תהליך גידול הילד. שזה רגע, בואי נתעכב על זה. מה? איך ילדה בת 9? יושבת אחרי הצהריים ליד החלון, וזה מה שהיא רושמת על הדף. איך זה קורה? תראי, זה הכל דברים שהם כמובן לא היו מודעים, אבל זאת ילדה בת 9 שהחלום שלה היה להיות סופרת. לימים הוא עבר אדפטציה לדברים אחרים, וכתבתי במהלך ילדותי כל מיני ספרים, אבל זה היה הספר הראשון, שאני יכולה לספר בדיעבד, שזה היה ככה די סמוך ללידה של אחותי הקטנה, ואולי כל מיני דברים שחשבתי עליהם, אבל זה היה ספר שכתבתי אותו כמו ספר שילדים כותבים, בלי להבין את המשמעות שלו, וכשהסתכלתי עליו בעיניים של אדם מבוגר, אז ראיתי איך הוא ככה מחולק לפרקים,
ובכל פרק, מה שקורה, עלילת הספר, זה אימא יש נולדת לתינוקת, והיא לא יודעת איך לגדל אותה, והיא עושה כל טעות אפשרית, והתינוקת בוכה, ואז מסבירים לה בסביבה איך צריך לגדל את התינוקת, התינוקת נרגעת, וככה הספר עובר שלבים שונים. שזה חזק מאוד התפקיד של הסביבה פה. התפקיד של הסביבה, אבל הסביבה, וזה דבר שהבנתי אותו, אני גם כותבת עליו, אבל באמת לקח לי זמן להבין, וזה גם ההבדל המהותי מאוד, בין הספר שכתבתי כילדה, לספר שכתבתי, מעבר לעוד כל מיני הבדלים בסגנון, זה שהספר הילדותי שלי הוא בעצם ספר הדרכה, שיש בו איזושהי נאיביות כזאת, שאם נאמר להם, איך מגדלים תינוקת, אז היא פשוט תעשה את מה שמדריכים אומרים לה, היא תגדל תינוקת, התינוקת תהיה שמחה, והאמא תהיה מרוצה. אבל אין בספר הזה אמפתיה או הבנה או אפילו התעניינות במה עובר על האמא בזמן שהיא שמה את התינוקת שלה לישון במיטה לא מתאימה או בזמן שהיא לא מבינה מה היא צריכה לעשות. זאת אומרת, החוויה האמהית כן. היא החתיכה, אני כותבת שהיא החתיכה החסרה, כן. ואני חושבת שהיא חתיכה חסרה גם בהרבה מאוד ספרי הדרכה, להורים שקיימים גם היום, שככה נכון. מביאים כל מיני שיטות והמשגות ותיאוריות על איך נכון וכדאי לגדל ילדים. כן, וגם אני חושבת שיש פה איזה מין wishful thinking, שאולי באיזשהו מקום יש לכולנו, שיש איזה מנואל או אקסל, איזושהי חובה, שמישהו יגיד לנו מה לעשות ואיך לעשות, ואז פשוט נעשה את זה והכל יסתדר, ולא נטעה או נטעה כמה שפחות. נכון, וגם לא יהיה לנו קשה, שזה בכלל איזה wishful thinking, כאילו החיים לא אמורים להיות קשים, ואם קשה לי, אז סימן שמשהו לא בסדר, ואני בספר הזה מנסה להגיד הפוך, אם קשה לנו, סימן שאנחנו גדלים. וזה קצת כמו לחזור מאימון כושר, ולהרגיש כאב, ולדעת שזה כאב שמסמן, שעוד כל מיני שרירים ויכולות שלא נגענו בהם, התפתחו, גדלו, פועלים, כן. וזה כואב לגדול. כן, אז זה חזק שאת אומרת את זה, באמת, אחד המסרים המהותיים מאוד, לדעתי, זה כשתינוק נולד, הורה נולד. נכון. אנחנו מאוד מאוד מרוכזים בתינוק, וזה טוב וזה חשוב. נכון. אבל באמת על ההתפתחות של הזהות ההורית, נכון. ועל מפת הדרכים שלנו כהורים, מה אנחנו עוברים שם, למה אנחנו זקוקים, אין עדיין מספיק המשגה, וגם אני חושבת שמה שאת מאוד משכילה לעשות, זה להצליב את זה, נכון. על גבי ההתפתחות של התינוק. אז אני אשמח ככה, קצת, אפילו באנקדוטות בראשי פרקים, מסלול של התפתחות של תינוק, מסלול של התפתחות של אמא, של הורה, של אבא, ככה, איך את רואה את ההקבלה הזו? אני אגיד 3 דברים. הדבר הראשון שאת אומרת שכל פעם שנולד תינוק נולד הורה או נולדת אמא, שזה נראה לכולנו דבר מאוד טבעי, אני חושבת שהדבר שאנחנו לא תמיד זוכרות, זה שזה הרבה פעמים מפתיע. Okay? כלומר, אנשים באים להורות הרבה פעמים עם איזושהי אשליה או ידיעה או אשליה, איזה מין הורים הם הולכים להיות, ומה חשוב להם בהורות שלהם, מה האג'נדות שלהם, מה התפיסות עולם, איך גידלו אותם, מה הם רוצים להיות, ואז הם פוגשים תינוק, התינוק הוא אישות עצמאית וחדשה עם מאפיינים משלה, אבל הם גם פוגשים את עצמם כהורים, ונולד שם משהו חדש. אז זה הדבר הראשון שאני כזה רוצה להגיד, שצריך להשאיר מקום לזה שזה משהו, זאת חוויה חדשה, ואנשים באמת מכירים את עצמם בזווית אחרת, שהם לא הכירו אותה קודם.
הדבר השני קשור בכלל למושג של תיאוריות התפתחותיות, כי אנחנו יודעים שבני אדם שונים אחד מהשני, וגם תינוקות שונים אחד מהשני, ולכאורה יש את האמירה שכל ילד יש לו את הקצב שלו והדרך שלו וזה נכון, ועם זאת אנחנו כן יכולים לסרטט מהלך התפתחותי של התפתחות פעוט ותינוק בשנים הראשונות, בערך מה הגילאים שנראה את זה ואז נראה את זה, וזה די מדהים לראות את זה, זאת אומרת שבאמת יש איזשהו סדר התפתחותי שדברים קוראים לתינוקות. מתווה. כן. שקודם זוכלים, ואחר כך עומדים, ואחר כך הולכים, ואז יש מילים ראשונות, ואז יש התפרצויות זעם, ואז יש מאבקי שליטה, וכאילו יש איזושהי דרך. והדרך הזאת היא די קבועה. זאת אומרת, יש ניואנסים, אבל המסלול הוא פחות או יותר קבוע. הדרך ההתפתחותית ההורית לא הומשגה ככה. וזה מה שניסיתי לעשות בספר שלי. ניסיתי להגיד, אוקיי, מה קורה היום? כן, אני מדברת על הורים או אמהות היום, בחברה שאני חיה בתוכה, אני לא מתיימרת לסרטט נתיב התפתחותי אוניברסלי, אבל מה קורה היום לאמהות שהן מקבלות לידיים שלהן את התינוק? איזה דרך הן עוברות? כי הרבה פעמים, אל מול קשיים בדרך הזאת, האמירה החברתית היא שכל אחת, זה פוגש אותה במקום אחר, בהתאם להיסטוריה שלה ולאישיות שלה ולמזג שלה, וזה נכון, ויחד עם זאת, כן, בתור מי שראתה הרבה אמהות הולכות את הדרך הזאת, אני כן יכולה לסרטט את הצעדים, וזה מה שניסיתי לעשות בספר, ממש לסרטט את הצעדים של ההתפתחות האימהית, שכמו שאמרתי, היא מקבילה למה שקורה לתינוק. וזה נניח מתחיל בשלב הראשון, למרות שאני קצת מתחרטת שלא התחלתי בלידה, אבל לא התחלתי בלידה. השלב הראשון בפרק שקראתי לו ממושקעות לשקיעה, זה השלב שבו האמא צריכה למצוא דרך חדשה לטפל ולהחזיק את עצמה, בד בבד שהיא מתפקדת כאמא. אוקיי? זאת אומרת, זה איזשהו שלב של איזושהי התפתחות או אתגר של למצוא מקום לעצמי, ביחד עם התפקיד האימהי ולא בתורות. אני יכולה להרחיב על זה, כי זאת נקודה נורא חשובה. אחר כך הרבה פעמים עוסקים בהנקה או האכלה של תינוק, והרבה משברים סביב זה, וגם איזה מקומות זה מעורר בנפש האימהית. אחר כך שינה, אבל גם זה, נניח, אני לא רק מתעסקת בהתפתחות השינה של התינוק ובמזק ומתי השינה מתלכדת, אלא אני שואלת מדוע הורים ואימהות כל כך מוטרדים ועסוקים בשאלת השינה. מה יש בשינה שהיא חיונית לנו כבני אדם, ומה קורה לנו כשבעצם אנחנו נותנים את המפתח לשינה בידיים של תינוק רך, מה זה מערער, איך זה מערער אותנו ואיזה מקומות זה מקשה עלינו, מעבר באמת לעניין הברור שקשה לו לישון, אין פה כך מה להתעכב על זה, אבל העיסוק של ההורים בשינה ובשאלה כמה ישנתי ומתי אני ישן. ומתי התינוק שלי ישן. כן, אבל גם מתי אני ישן. ומה יקרה לי אם אני לא ישן, ואיך אני אצליח לתפקד כשאני לא ישנה, ומה אני כל כך מחפשת. מה זה הכמיהה הזאת לישון לילה שלם, אני קראתי לזה המשאלה ההורית לישון כל הלילה, וזה איזושהי כמיהה של להפסקה, שאנחנו כל החיים מורגלים אליה, זאת אומרת, גם שאחר כך אנחנו גם קצת זוכים בה מחדש, אבל לזה שיש לנו את החירות לסגת פנימה לתוך עצמנו, לעצום את העיניים, להגיד עכשיו אני ישנה, והחירות הזאת לנסיגה, והטענה של המצברים נלקחת מהרגע שבעצם אני לא באמת יכולה לסגת, כי אני כל הזמן צריכה להיות קצת דרוכה, או קצת עם עין אחת פתוחה. אז אני צריכה ללמוד לנוח בצורה חלקית. וזה איזה מעבר, אז על זה אני
מדברת, כלומר, כשאני מדברת על ההתפתחות האימהית, על המעבר הזה. ויש עוד צעדים, ושגרה, ושחיקה, ומסגרת ראשונה, ואתגרים של גבולות, והתפרצויות זעם, ככה אני עוברת את... אז בעצם ממש את עושה כמו הקבלה, בין כל השערים שאנחנו עוברים בטיפול בתינוק, כן. ואיפה זה פוגש אותנו כהורים, ומה זה מפתח ובונה ומארגן בתוכנו, נכון. בתוך הזהות האימהית שלנו. נכון. שמעניין שבאמת את מתייחסת למעשה מאחרי הלידה עצמה. נכון. וכשמדברים על זהות הורית או זהות אימהית, אני חושבת שהפריון, ההיריון והלידה עצמה, נכון. יש להם את מה שהם מביאים, את הניצנים, הרבה פעמים שעושים הכנה ללידה, אז אומרים להורים, מזל טוב, אתם כבר אבא ואימא. התינוק נכון. כבר במרחב, נמצא נוכח, זוכר, מקשיב, אז נכון. ככה מעניין הבחירה להתחיל מהיום שאחרי. ואני אגיד גם מלהקשיב לך עכשיו וגם מלקרוא את הספר, אז שוב, את נותנת מילים ואת נותנת מושגים שבעצם נותנים הרבה אור ובהירות, וגם דרך זה מכניסים הרבה אוויר, כי אני מבינה על החוויה שלי, מה עובר עליי, ואני בכוונה משתמשת פה במילה מבינה, כי את באמת נותנת הרבה הבנה. נכון. אז אני אשמח ככה, אולי שנדבר על מנטליזציה, ונדבר על הבנה. ואת ככה, אני זוכרת שאמרת, הבנה כהגנה. נכון. ובאמת התחושה היא, הרבה פעמים של אימהות, מהניסיון שלי, זה גם איך לא אמרו לי, וגם מי רואה אותי, מי מקשיב לי, מי מבין אותי, אפילו לא במרחב הטיפולי. אז ככה, בואי נדבר על זה. אז באמת אני בספר מדברת על שכבת הבנה כשכבת הגנה, במובן הזה שהתובנה או ההבנה היא המפתח להכלה, וההכלה, כלומר זה שאני יכולה להכיל את עצמי ואת מה שעובר עליי, היא משפרת את הוויסות ואת השליטה וגם את התפקוד. אז זה באמת קשור למנטליזציה, אני אגיד קצת ככה באופן תיאורטי יותר. המושג מנטליזציה בעצם מדבר על קישור או חיבור בין התנהגות לעולם הפנימי, לרגשות, עמדות, רצונות וככה. אם נגיד אני אשים לב שאני מדברת לאט, כי אני מתרגשת, אז אני עושה בעצם מנטליזציה, כי אני מפרשת את ההתנהגות הגלויה שלי, או מחברת אותה למצבים פנימיים. עכשיו, מהרגע שאני מבינה מה עובר עליי, ולמה אני מתנהגת באופן שבו אני מתנהגת, ואחר כך אני גם מבינה אנשים אחרים, ולמה הם התנהגו באופן שבו הם התנהגו, ואיך זה קשור לתחושות שלהם, או לעולם הפנימי שלהם, אז אני על קרקע יותר בטוחה. אז אני הרבה פעמים נותנת דוגמה, למשל למצב שבו יש רעש. נגיד עכשיו נשמע איזה רעש נורא מוזר מחוץ לחדר שלנו, לאולפן שלנו, והאינסטינקט הראשוני שלנו יהיה לראות, להבין מה הרעש, ועד שלא נבין מה הרעש, אנחנו נרגיש איזשהו מתח, שאנחנו לא מבינות מה הרעש הזה. עכשיו, מהרגע שנבין, אוקיי, זה רעש של, זה טפטוף של ניקוז של מזגן מהדירה למעלה. אנחנו נפסיק לשמוע את הטפטוף. עכשיו, זה לא שהטפטוף נחלש, הוא לא הפסיק, הוא לא נחלש, אבל העוררות או הדריכות שלנו, שקשורה לאיזה רעש שאנחנו לא מבינים אותו, נרגעה, ואז הוא פחות יפריע לנו. אז אפשר לעשות את ההקבלה על הרבה דברים שעוברים עלינו מבפנים, שמרעישים, ואם אנחנו נבין אותם, או נבין מדוע, ומה זה בדיוק מטפטף וגואש בנפשנו, אנחנו נוכל לשמוע את זה פחות, וזה יפריע לנו פחות. בגלל זה אני הרבה פעמים אומרת להורים, שהם מאוד מאוד רוצים, ובצדק מבחינתם, כלים ופתרונות, כלים פרקטיים, שתובנה היא כלי פרקטי. כי באמת כשאנחנו מבינים משהו, אנחנו מתנהגים אחרת. וזה הרעיון של טיפול כמו שאני עושה אותו,
וזה גם מה שניסיתי לתת בספר, זאת אומרת, שגם בספר יש עוד משהו מעבר לתובנה או לידע, זה גם תשומת לב ומשמעות, כי זה גם דבר נורא חשוב. מהרגע שאני מבינה שמה שאני עושה כרגע, כשאני לכאורה סתם אמא, אחת מרבות, בעצם הוא חשוב, ויש לו משמעות, וזה לא סתם, וזה לא איזה משהו שהתינוק סתם משגע אותי, אלא בעצם הוא לומד משהו, ואני לומדת משהו, וקורה כאן תהליך שאנשים חקרו אותו, וכתבו עליו, והתעניינו בו, אז אני מרגישה שמה שאני עושה הוא משמעותי, וזה גם מחלץ אותי מאיזה תחושה כזאת אפרורית ולא מעניינת, שהרבה אימהות חובות, ואני כזה מנסה להעיר אותם, ולהראות שזה בעצם מה שהן עושות, הן מגדלות נשמה בעולם, ומייצרות משהו חדש, וזה מעניין. את אומרת פה הרבה דברים, ואני רגע ינסה רגע לדייק ולארגן אותם. כשאת מדברת על הבנה, את מדברת על האמא שמבינה את התינוק, או האמא שמבינה את עצמה, או גם וגם? גם וגם, אבל אני חושבת שהרבה פעמים קודם מבינה את עצמה. גם שזה, רגע נמשיג את זה, זה החידוש הגדול בעיניי כאן. אני חושבת שזה חידוש שהוא מאוד מאוד מהותי, כי הרבה פעמים אנחנו מנסות להבין את התינוק, קודם כל ובעיקר, וזה לא דבר פשוט. נכון. הוא מגיע עם השפות שלו, ועד שהשפה הוורבלית מגיעה, לוקח די הרבה זמן, ואנחנו במרחב חקירה, עם שפה חדשה, ועם זהות חדשה, כשאנחנו לא מספיק, או לא בכלל שואלות את עצמנו, מה קורה לנו בתוך התהליך הזה, וגם אחרים, אני אגיד, הסביבה, האוטומט שלה זה לא להסתכל לנו בעיניים, על האימהות בעיניים, ולהבין אותן, אלא בעיקר, אם הוא בוכה, אז מה הוא אומר, ומה הוא צריך, ומה קורה לו. נכון, שזה גם, זו תופעה די מדהימה, שבעיניי מספרת משהו על החוסר אונים החברתי גם, אבל שכשתינוק בוכה, אנחנו ישר נסתכל על אמא שלו, ונשאל אותה, למה הוא בוכה? עכשיו, השאלה הזאת היא אוטומטית, אני גם יכולה לעשות את זה, זאת אומרת, אני מאוד מבינה מאיפה זה מגיע, אבל היא מניחה גם שיש סיבה, לבכי שלו, וגם שהאימא אמורה לדעת את הסיבה ולהפסיק את הבכי. כן. וזה משהו שהוא כזה כל הזמן קורה, נכון? כן. מה קרה? למה הוא בוכה? חוץ מרגע הלידה עצמו, שכשהתינוק נולד והוא בוכה, אז זה סימן נהדר שהוא חי, ואז כולם אומרים לה תודה. נכון. ומתרגשים איתה. וזה מאוד מעניין שזה נעלם כמה רגעים אחרי. נכון. אז בתוך התהליך הזה שאימא לומדת בכלל לשאול את עצמה, ולהבין את עצמה, ולהבין תוך כדי תנועה מה קורה לי, למה אני עושה את מה שאני עושה, בעצם את אומרת, ככל שנעשה את זה ונפתח את השריר הזה יותר, נכון. יהיה לנו עוגן. נכון. יהיה לנו יותר את עצמנו, ואת אומרת, זה ממש, ההבנה הזו היא כלי פרקטי. נכון. בתוך ההורות. כי היא נותנת משמעות, ומשמעות זה דבר שנותן עניין, ומאפשר לשמור על חיוניות. נורא קשה למצוא חיוניות, או לשמור על חיוניות כשאנחנו עוסקים במשהו שאנחנו מרגישים שהוא לא חשוב, או לא משמעותי. וזה כאילו נראה לנו ברור שלגדל ילד זה משמעותי, כי ברעיון זה ברור, אבל יכול להיות שבדברים הקטנים, כלומר בשאלה האם הוא ינק או לא ינק, וכמה זמן הוא ישן, וככה זה נראה לנו מין שאלות כאלה שהן לא כל כך משמעותיות, ומה שאני מנסה להראות במסע שאני עוברת ביחד עם האימהות, זה שהשאלות האלה הן כן משמעותיות, כן מתארות את ההתפתחות שלו וגם שלנו. כן, שזה די מדהים שאת אומרת שהמשמעות של המושקעות האימהית היא ברורה, וזה דווקא משהו שככה מעניין לשים אותו ולהתבונן עליו. כי מצד אחד החברה מאוד מצפה
נכון. שאמא תתאהב ותתמסר ותצליח בגידול, ובאותה נשימה ממש, השקיפות היא עצומה. נכון. וגם השאלה, אני חושבת, הרווחת, זה בסדר שאת איתו בבית, אבל מה עשית כל היום? אנחנו בדואינג, כן? וכשאנחנו פורטות את זה לפרוטות, אז אנחנו מתחילות לאבד משמעות. אני חושבת שהסיפור של משמעות כאן הוא מהותי, כי כמה זה מגיע מתוכנו, וכמה אנחנו משקפות בחזרה לחברה את מה שהיא מקרינה לנו. נכון. במיוחד בישראל, אני אגיד, במיוחד בתרבות של היום, שזה בסדר שאת עושה את זה, אבל מה את עושה חוץ מזה? או מתי את חוזרת לעבודה, או הערך שלך בעיני עצמך ובעיני החברה, לא עולה ככל שהתמסרת לילדים שלך. זה כבר עניין שהוא באמת, אני חושבת שזה טריקי, כי היום, לפחות בחלק מהמקומות, אמהות מקבלות הרבה מדליות על המושקעות שלהן, ועד יש גם מין תחרות מושקעות כזאת, כן? ככל שאני מושקעת יותר, ובאמת נשארת עם הילד יותר זמן, ומניקה אותו עד גיל מאוחר, וישנה איתו וכזה, אז לכאורה אני עושה את התפקיד האימהי יותר טוב. מה שאני מנסה לעשות בכתיבה שלי זה לחלץ את האימהות מהמקום הזה של בין מושקעות לשקיעה, ובאמת למצוא את המושקעות שמאוזנת או שמתאימה להן, בין ההשקעה שלהן בעצמן לבין ההשקעה שלהן בילד. כי אני חושבת שהחברה מאוד נותנת לנו ציונים, ויש ציפיות גבוהות. גבוהות סלש בלתי אפשריות, בכל נכון. מקרה זה מרגיש שאת מפסידה בחזית אחת ומרוויחה בחזית נכון. אחרת, ובעצם את אומרת לאישה, רגע תחשבי את עצמך, ואת הצרכים שלך, ואת התשובה שלך לחידה הקיומית הזו. ובאמת תמצאי איזון, כי אני חושבת שכשאני כותבת על מושקעות ושקיעה, אני ממש מדברת על למצוא איזשהו שיווי משקל נפשי חדש, שמאפשר לנו גם לקחת על עצמנו את התפקיד ההורי, שהוא תפקיד חדש, שהוא תפקיד תובעני מאוד, ויש לו חלקים ביולוגיים והורמונליים, והוא באמת ככה ממלא את כולנו, וגם להמשיך להיות מי שאנחנו, ולהרגיש שזה לא מוחק את הזהות הקודמת שלנו, להפך, זה מפנה לה מקום לגדול ולהתפתח, ואיך אפשר לעשות את האיזון הזה, שזה באמת הרי זה דבר שאנשים ככה עסוקים בו גם בכל הגילאים, האיזון בין הורות לבין מימוש עצמי, או בכלל להחזיק את עצמי כבן אדם. ואני חושבת שבשנה אחרי הלידה, יש ממש הזדמנות לפתח את זה, זה שיווי משקל נפשי חדש, ממש כמו שבהיריון, הרחם הולך וגדל, והוא גדל, ובעצם נוצר מקום לתינוק. זה לא מקום שהיה קודם, היה שם את הרחם הגדול הזה שחיכה. לא, זה היה פוטנציאל למקום, שעם הגדילה של העובר, ככה נוצר יותר ויותר מקום, ובדרך ככה הרחם מוחץ כל מיני איברים אחרים, מפלס את מקומו. אז ככה גם ההורות, זאת אומרת, ההורות היא נוצרת נוצר מרחב או נחצב איזשהו מרחב נפשי, תוך כדי קונפליקט בין כל מה שעשינו קודם. ואנחנו צריכות באמת למצוא את המקום הזה, וזה מקום חדש. ולכן זה גם כואב הרבה פעמים. גם חדש, וגם, את אומרת מאוד יפה, לוקח זמן. לוקח זמן, נכון. את נותנת פה רגע נשימה, ואת אומרת, 9 חודשי הריון, אז בואו לפחות 9 חודשים לתוך ההורות, אם התינוק מופיע בבת אחת, ואמא נולדת לאט לאט, עם ההתפתחות של התינוק, בטח לאורך שנת החיים הראשונה, שזה באמת ככה מעניין, אם היית יכולה להחליט מה תהיה חופשת הלידה בישראל, כמה היית נותנת לנו לשהות בתוך המרחב הזה.
אני באמת קשה לי להגיד, זאת אומרת, זה משהו שהוא בוודאי נותן לאימהות הרבה מאוד טעם וערך, אבל קשה לי לעשות קווים כלליים של משהו שנכון לכולן, אבל אני חושבת שלאפשר לאימהות באמת למצוא את הדרך לאזן בין מה שהם עשו קודם לבין, כי מה שקשה לי עם הערכה של חופשת לידה, שיש בה איזושהי התמסרות, שהרבה פעמים מאוד טובה ומאוד נכונה, להורות החדשה, אבל לפעמים לאמהות קשה לחזור משם לזהות הקודמת שלהן, לא רק כי החברה לא מאפשרת להן, אלא כי זה גם באמת קשה למצוא איזון. כן. ואני חושבת שמשהו שמחזיק את זה שאיזון זה שיווי משקל, ושיווי משקל הוא אישי, והוא מתפתח הרבה פעמים דרך ככה ניסוי וטעייה, ולעשות את זה ולעשות את זה, זה דרך אישית. אני מסכימה לגמרי. אחד הדברים המעניינים, בעצם את הרבה זמן נמצאת בקליניקה. נכון. בסטינג טיפולי, ופוגשת עוד אמא ועוד זוג נכון. ומעניין אותי ככה בין הקליניקה לחיים עצמם, בהקשר התרבותי-חברתי שלהם לבין הספר, איזה תמות עיקריות את פוגשת בתוך המרחב הטיפולי, וגם מה אפשר לקחת מזה לחיים עצמם. אז זאת שאלה טובה וגדולה. מאוד. אני אגיד משהו אחד שככה עולה בדעתי, אני לא יודעת אם הוא הדבר הכי חשוב, אבל זה מה שעולה לי, וזה השינוי, או אחד השינויים הראשונים שהורות מביאה איתה, זה שינוי במנגנון של הציפייה. בעצם אנחנו לא שמים לב לזה, אבל מילדות אנחנו רגילים לחלק את הזמן שלנו בין זמנים של עבודה לזמנים של מנוחה. אנחנו עכשיו בגן, לא משנה, יש לנו איזשהו זמן שאנחנו צריכים לעשות פעילות משותפת, ואחר כך אנחנו בזמן חופשי, אנחנו בבית ספר, יש שיעור, יש הפסקה, וככה כל המסגרות הולכות וגדלות, כשבעצם נבנית אצלנו איזושהי תפיסה, שבזמן העבודה אנחנו מחזיקים את עצמנו, אבל אחר כך יהיה לנו את הזמן החופשי, שבו נוכל קצת לשחרר ולעשות מה שבא לנו. לפתח תחביבים, לקרוא ספרים. כן, ולעשות מה שבא לנו. כן. כאילו, יהיה את המקום הזה שבו נעשה מה שבא לנו. וככל שאנחנו גדלים, אנחנו נדרשים להתאפק יותר. בסדר, עד כאן בסדר. ואז אנחנו נהיים הורים, ובהתחלה אנחנו לוקחים את המנגנון הזה שמחכה לזמן החופשי, ומעבירים אותו להורות, ואנחנו מגלים שהמנגנון הזה הוא לא רלוונטי. כי בעצם אין זמן שהוא לגמרי חופשי. כלומר, גם כשהתינוק נרדם, אני לא יודעת מתי הוא יתעורר, גם כשהוא פעיל, אני לא יודעת מה יקרה הלאה, וזה בעצם נוצר איזה מין גוש של זמן, שאימהות מסתכלות קדימה, ואומרות לי, אין לי למה לחכות. וואו. אין לי למה לחכות. לא לסוף שבוע, לא לחופשה השנתית. כי הוא שם כל הזמן. הוא שם כל הזמן, 24/7, ביום, בלילה, בימי חול ובימי שבת, כל הזמן, גם בחופשה השנתית. אין לי אופק, אין לי למה לצפות. והרבה פעמים, מה שקורה, בגלל שאנחנו עוד לא רגילים לשינוי הזה, אנחנו מוצאים את עצמנו מחכים ללילה, ואז מגלים שזה הזמן הכי קשה, מחכים לסוף שבוע, ואז מבינים שיש שם עוד המון בעיות אחרות, מחכים לשנת בוקר, ואז הוא מתעורר אחרי 10 דקות, אנחנו כל הזמן מחכים ומתאכזבים, ואחד הדברים שאני מנסה לעבור עם הורים טריים, זה לעשות שינוי במנגנון הזה, ולהפסיק לחכות. עכשיו, יש לזה ערך נורא גדול, כי אם ניקח את זה באופן פילוסופי יותר, ככה אנחנו מעבירים את חיינו בלחכות שהם יעברו, ובעצם
למה? חיים עכשיו. כן, למה אנחנו מחכים כל כך? כן. למה לחכות שהזמן יעבור? למה לחכות שהזמן ייגמר? צריך לחיות את הזמן, מה שקורה כרגע, ולא לחכות. וזה שינוי שהורות כזה מאפשרת לנו, אבל הרבה פעמים קשיים בהורות וגם דיכאון אחרי לידה, נובע מזה שהמנגנון הזה לא עבר התאמה, ואימהות ממשיכות לחכות ולהתאכזב. ואז אני יכולה לספר גם מה קורה, איך הסביבה מתגייסת לכאורה לעזור להם, אבל בעצם מפריעה להם, כי היא מתגייסת לעזור להם על ידי זה שהיא לוקחת את התינוק מהן, ואז הן מחכות שמישהו ייקח מהן את התינוק. שזה מין פלסטר טכני כזה של הפוגה רגע, ולא להתמודד עם האתגר עצמו. כן, כי זה בעצם קצת... בשביל לפתח משהו חדש צריך קצת להיגמל מהמנגנון הקודם, וכל עוד יהיה לי למה לחכות, אני אחכה. ולכן אחד הדברים הקשים שאני אומרת לאמהות שבאות אליי, זה שאנחנו מפסיקות לחכות. ואף אחד לא ייקח את התינוק הזה, והוא שלנו, והוא איתנו, ואנחנו לא מחכות. אנחנו צריכות ללמוד, להסתדר עם הדברים כמו שהם. וזה קשה, כי... זה חזק מאוד שאת מביאה את זה, ואני אגיד, זה חזק לי מכמה זוויות מבט. אחד, זה שאנחנו מחכות לתינוק הזה לא מעט. נכון. והנה סוף סוף הוא מגיע. וזה ככה זורק אותי לשאלת $1,000,000 של ההכנה. מה ההורים צריכים לדעת לפני שהתינוק מגיע, והאם בכלל יש אפשרות להגיע לגשר הזה קצת יותר במודעות ובהכנה ובהבנה יותר מעמיקה, וגם אם יש יכולת לנבא את המאפייני הסתגלות היותר גמישים שיעזרו לנו להבין שככה החיים נראים מעכשיו, ויכול להיות שלא, יכול להיות שוואנס התינוק, אני ממש... הפריימין הזה ששמים אותו כשחוזרים הביתה במרכז המיטה הזוגית, ומבינים שהוא לא הולך לשום מקום, ואי אפשר ללכת לשום מקום בלעדיו, ויש שם שוק. נכון. יש שם רגע, יש שם ממש הסימון שנופל, אני חושבת שהוא מאוד משמעותי, אני לא חושבת שאפשר לקחת אותו. זה טוב שיש אותו, אבל בעצם את אומרת, החיקיון הזה הוא בעצם גם מעיד על חוסר אונים. ועל צורך של אישה בתחנות דלק. אנחנו מחכות לזמן שלנו, כי אנחנו צריכות כוח, אנחנו צריכות את התדלוק שלנו, וגם את השליטה. וחלק מההבניה התרבותית שלנו, וזה משהו שאני אגיד כנראה בכל פרק בפודקאסט הזה, זה שאמא היא לבד עם התינוק. עכשיו באמת, אולי זאת הטעות, אולי זה מכאן נובעת המורכבות, כי אם היה שם לרגעים עוד זוג ידיים, ובאמת הייתי יכולה רגע להתפנות, ורגע להתקלח, ורגע לשתות את הקפה כשהוא חם, ושיסתכלו לי בעיניים, כי אני לא אהיה לבד בבית עם התינוק כל הזמן, אולי לא הייתי שוכחת את עצמי כל כך, ואז אולי לא הייתי מחכה כל כך לפגוש את עצמי במראה, כי היו לי מראות, שמזכירות לי את עצמי בתוך זה. אז ככה, אני חושבת שזה בעצם מספר פה כאבים וצרכים נוספים. הנושא. אני באמת, אני כמובן מסכימה עם מה שאת אומרת, אבל גם קשה לי עם זה, כי אני חושבת שזה גם הרבה פעמים העוד זוג ידיים ועוד זוג עיניים, יש אימהות שזה באמת מאוד מחזק אותן, וזה מה שהן צריכות. אבל יש הרבה אימהות שמספרים להן את הסיפור הזה, ואז הן מחכות, והן בעצם לא פוגשות את זה שהן יכולות ללכת להתקלח, גם כשהתינוק שם, וגם כשהוא ער, זאת אומרת, זה איזה מין מסוגלות שנבנית הרבה פעמים, מתוך זה שאף אחד לא בא. וכל עוד מישהו בא, אז אנחנו לא נבחן את המקום הזה הרבה פעמים, לכן אני הרבה פעמים מאמינה בזה שהעזרה היא להיות אמא והתינוק ביחד, ולעזור לאמא לשאת את זה, שגם אם היא תלך להתקלח, וגם אם התינוק יתעורר ויבכה, היא תשמע אותו. כן.
היא תשמע אותו, וכן, זאת תהיה מקלחת פחות, זאת אומרת, היא לא תגיע לקטרזיס הזה של החופש, שעכשיו אני סוגרת את הדלת ויכולה להתקלח לגמרי. אבל אני פוגשת אימהות שלא מתקלחות 3 ימים, כי אין להן את הרגע הזה, ואני מנסה ללמד אותן להתפשר. הטוב דיו. כן, להתפשר ולמצוא את הדרך לשתות את הקפה, גם אם זה בכוס של טייק אווי, וגם אם הוא קצת יתקרר, וגם אם המקלחת תהיה הלוך חזור, עדיין ללכת בדרך חדשה, כי כשאני מחכה, גם כשאני מחכה למישהו שיעזור לי, אני עדיין בדרך הקודמת. אני אקשה. זה מרתק בעיניי. ואני אקשה בכל זאת. הדברים שאת מביאה פוגשים אותי במקום של בין התלות לעצמאות. וגם כאן יש איזה מין הקבלה להתפתחות של התינוק, כי בעצם היונק האנושי נולד חסר אונים ותלוי באופן מוחלט בקרגיבר העיקרי שלו. ובתרבות שלנו אנחנו מתייחסים לתלות כאל חולשה, כאל חוסר אונים, כאל נזקקות, ואנחנו מיד או מאוד מאוד מהר בקונוטציות שליליות. אנחנו מאוד מעריכים עצמאות, אנחנו מחנכים לעצמאות. ואז זאת שאלה מאוד גדולה, מה זה עושה לעובדה ולהבנה שאנחנו תלויים בקשר. אנחנו מחוותים לקשר. גם התינוק, אבל גם אנחנו. נכון. וזאת שאלה נורא גדולה בעיניי. האם יולדת, במיוחד בשלבים האלה שהאימהות שלה היא תינוקית, היא ראשונית, היא בתולית, היא בראשיתית, לא משנה איזה, איך נציין את זה, האם נכון שנלמד להסתגל לזה בצורה עצמאית? או שנגיד, רגע, התינוק תלוי בה, והיא תלויה במישהו. משהו, איפה אנחנו? איפה הכפר? אני מאוד מודה לך על השאלה הזאת, כי זה מאוד נכון, ותלות בעצם היא הישג התפתחותי. זאת אומרת, היכולת להישען על מישהו אחר ולהרגיש בטוח, היא הישג, היא לא חולשה ולא צריך להיגמל מזה, ובמובן הזה את צודקת שזה לא שאני שמה כאיזושהי שאיפה שאימהות לא יהיו תלויות באף אחד. שאלה היא מה קורה למערך הנפשי של האמא כשנמצאת בעמדה של תלות, ואת זה אפשר לראות די בקלות דרך רמת המצוקה שלה. כי כשהאמא בעמדה של תלות שמחלישה אותה, כלומר, היא מוצאת את עצמה פחות ופחות מסוגלת, יותר ויותר מחכה, ומרגישה יותר ויותר חלשה כשהיא נשארת לבדה, אז לכאורה אנחנו רואים תלות, אבל בעצם היא לא נשענת היטב, כי היא לא מתחזקת מזה. ואם התלות הזאת היא כן משענת, כלומר, האמא יכולה להישען עליה ולזכור בראש שעוד כמה שעות מישהו יבוא, שהיא לא באמת לבד כמו שהיא מרגישה, זאת אומרת, שאפשר להפנים את זה, שאפשר להישען על זה, אז אפשר להתפתח מתלות, אפשר לגדול ממנה, אבל זה באמת מאוד משתנה. אני רואה אימהות שמה שקורה להן, וזה יכול להיות שזה באמת מצבים שיותר הסתבכו, כי אלה אימהות שמגיעות אליי, שאז יש מין טקסט כזה, שאני בטוחה שגם את מכירה אותו, אני מקבלת המון עזרה. אמא שמקבלת הרבה עזרה, ויש את זה עוזר לה, ואת זה עוזר לה, ופה באים לעזור לה, היא מקבלת עוד ועוד ועוד עזרה, אבל במקום להתחזק היא נחלשת, והיא מרגישה פחות ופחות מסוגלת. ולפעמים הכוונות הטובות והסביבה שמתגייסת לעזור, בעצם מחלישה את היכולת של האמא לעשות את המעבר הזה, כשהמעבר הזה עובר דרך כאב. והאמא חוששת מהכאב, או הסביבה מגוננת עליה, ולכן משהו שם לא מתפתח, לא מתרחב. ואת זה אפשר לראות באמת דרך השימוש שלה, באותן דמויות עוזרות, כמה היא נעזרת בזה וכמה היא מחכה. כשאני שומעת שאמא מספרת לי שמהרגע שהבן זוג שלה יוצא בבוקר, היא מחכה שהוא יחזור,
אוקיי? אז שם בעיניי יש סימן לאיזו תחושה, לחוסר מסוגלות, או משהו שככה היא מרגישה מאוד מאוד תלויה בו, בצורה שמחלישה אותה. ואז הוא חוזר קודם, ואז היא עוד יותר, ואז מביאים בייביסיטר, והבייביסיטר לוקחת את התינוק, וזה עוזר, אבל היא כבר מחכה גם לבייביסיטר וגם לבן זוג, ומשהו ביכולת האימהית, שאני מנסה לפתח אותה, והיא בין האימא לתינוק שלה. אז יכול להיות שאני שמה הרבה, לא יודעת, איזה מין משקל גדול מדי על הנפש ההורית, ויכול להיות שיש אימהות שצריכות יותר תמיכה או פחות תמיכה, אבל הנקודה שלי, ובגלל זה אני גם מתעקשת, שאימהות שנמצאות במשבר אחרי לידה, יגיעו אולי לקליניקה עם התינוק שלהם. כי אני רוצה שאנחנו נלמד לעשות את זה ביחד. את יכולה להיות עם עצמך ולהיות בטיפול גם כשהתינוק שלך שם. אנחנו לא צריכות למצוא סידור לתינוק, אנחנו יכולות לגדול ביחד. וחשוב מאוד להגיד לכל מי שמקשיב לנו, שזה באמת ממש נכון והגיוני שלכל אחת יהיה את המקצב שלה. נכון. בתוך הדבר הזה וגם את העוגנים שלה. אני מניחה שמדובר בתהליך אבולוציוני, שכמו שאמרת בתחילת דברייך, מאוד נשען על החוסן והמשאבים שהיו שם נכון. רגע לפני, וגם על ההבניה התרבותית וההקשר הסביבתי שאת נמצאת בתוכו, וגם על הקשר שמתפתח עם התינוק. אז יש פה המון המון משתנים, שגם משפיעים על ההתפתחות הזו. נכון, אבל יש, בחדרי לידה יש את המונח של מפל של התערבויות. נכון, שהתערבות מביאה להתערבות, ובעצם ההתפתחות הטבעית, או אולי הספונטנית של הלידה מתעכבת, הרבה פעמים ככל שמתערבים יותר, כשברור שלפעמים חייבים להתערב, זאת אומרת, זה מציל חיים, אבל יש כזה מפל של התערבויות, כן. אז גם בקשיים אחרי לידה יש התערבויות שהן עוזרות ומחזקות, אבל לפעמים יש דינמיקות כאלה, שרואים כזה מפל של התערבויות, והאימא הולכת ונחלשת. בתוך כל הניסיונות הבאמת, שבאים מכוונות טובות, ורצון לתמוך ולהועיל, אבל אני מדברת על זה שהם בעיקר מפרידים את האמא מהתינוק ולוקחים לה אותו, ובעצם לא מאפשרים למרחב הזה, שאני מתארת איך הוא מתפתח, לגדול. הקבלה מרתקת. אני רגע מסתכלת על השעון, והזמן עף לנו ככה מרוב שזה מרתק ומעניין, והייתי שמחה מאוד אם תוכלי, ככה, אם מקשיבים לך אנשים שהם עוד לא הורים, הם עכשיו בהיריון, או מקשיבים לך בעלי מקצוע, אנשים עם תפקידים שקשורים ועוסקים בגיל הרך, מה חשוב לך שנבין ושנדע? כולנו הורים. נכון. בסוף זה נוגע לכולנו. נכון. ואני מרגישה שהדיבור שלך הוא באמת באמת ממשיג ונותן אור חדש, ככה שמיידד אותנו, עם תקופה שאני מאמינה שהיא לא סתם לא מספיק מדוברת, ולא מספיק נחקרת. אני חושבת שיש שם, יש לנו עוד הרבה דרך לעבור שם. מה חשוב לך שנבין ונדע? קודם כל אני רוצה שיקראו את הספר, שזה באמת ככה, אני חושבת שיש ערך להכנה, שאלת אותי קודם, יש ערך להכנה, הרבה פעמים, גם בין הילד הראשון לילד השני או השלישי, יש ערך לחזור לזה, וגם בגילאים מבוגרים יותר, אלו שנים ששווה לעשות עיבוד נפשי שלהן, ואני חושבת שהספר מאפשר לעשות את הדרך הזאת במקביל לקריאה, וזה יכול מאוד לעזור. הדבר השני זה שזה דרך. שזו דרך שלוקחת זמן, ושזה קשה וכואב, וזה שזה קשה, זה לא אומר שזה לא בסדר, להפך. אוקיי? הרבה פעמים הסימן של הקושי, הוא סימן שהגענו לאיזשהו קצה,
כי ככה אנחנו צומחים דרך קונפליקטים ודרך קצוות, וזה שאנחנו פוגשים את הקצוות שלנו בהורות, קצוות שלא פגשנו קודם, זה לא סימן שאנחנו הורים לא טובים, להפך, זה סימן שאנחנו, החיים לא מאפשרים לנו להימנע מלפגוש את החולשות שלנו, והורות הרבה פעמים זה כזה כמו רנטגן כזה, כאילו לא רנטגן, MRI, זה מראה בדיוק את המקומות החלשים, שהחיים לפני ההורות הצלחנו לעקוף אותם, הצלחנו להימנע מלהיות בהם. אז ההורות מראה את המקומות האלה, משקפת לנו בדיוק איפה אנחנו צריכים לגדול, ולגדול זה קשה וכואב, וזה סימן שאנחנו עושים עבודה טובה. וזה אחד הדברים שחשוב לי להגיד, זה שקשה, זה שכואב, זה לא סימן שמשהו לא בסדר. וגם מבחינת הסביבה, הרבה פעמים הסביבה יכולה להיות מלחיצה מדי, או לשדר איזה מסר שמשהו ממש לא תקין, שזה לא אמור להיות ככה, שאת לא אמורה לבכות, שלא אמור להיות לך קשה, שאת לא אמורה להתפרץ. את אמורה לאהוב אותו, את אמורה ליהנות מזה. ולכן גם מבחינה חברתית או סביבתית, אם מקשיבים לנו אנשי מקצוע, חשוב לי להעביר את המסר שזה קשה להיות הורים, וזה באמת, זה גם נורא כיף ומספק ומהנה, אבל זאת עבודה קשה, היא מפגישה אותנו עם הקצוות שלנו. אני הרבה פעמים אומרת שיש תינוקות נוחים, באמת, פגשתי, אפילו יצא לי לגדל אחת, יש תינוקות כאלה, נולדים כאלה, לא יודעת מאיפה זה מגיע, נוחים, קלים. יש תינוקות קלים, יש ילדים נוחים, הורות היא לא דבר נוח. היא לא דבר נוח, היא דבר בהכרח קונפליקטואלי, וזה לוקח זמן, וזה גדל, וזה קשה. יש את הביטוי אין סוף, ואני חושבת שהצלחתי להבין אותו באיזשהו אופן אחרי שהפכתי להיות אימא, כי את באמת, את משתמשת הרבה במילה קצה. נכון. אז זה ככה, את מרגישה שאת מגיעה לאיזשהו סוף, ואז זה גדל. ואז יש עוד, ואז זה משתנה שוב. אז זה באמת, ואני חייבת להגיד, אחרי 20 שנות הורות, זה ממשיך לגדול. נכון. אז זה די מדהים. אחד השמות הדמיוניים שלי לספר, זה היה מעבר לקצה. כי זה ככה משהו שהוא באמת, את מגיעה לקצה, ואז יש מעבר, שזה גם משהו שחברתית, אני חושבת הרבה פעמים מאוד מקשה, וזה תופעת החכי-חכי, שכל פעם שקשה לך, וזה משהו שהוא, לא יודעת למה הוא מגיע, מאיזה מקום זה מגיע, קשה לך, ואז אומרים לך, חכי, שיש שניים, חכי כשהוא מתחיל לזחול, חכי בגיל ההתבגרות. או שאומרים לך, השלישי יפתור את הבעיות של השניים, נכון. אבל הדבר הזה שזה באמת דרך שאנחנו גדלים בהדרגה, וכל פעם אנחנו באתגר הנוכחי שלנו, ותמיד כשיש משהו חדש, הוא דורש משאבים. דוקטור שיר בר אמת, אני רוצה להודות לך, זה היה לי לעונג, השיחה מרתקת וחשובה, ואני מקווה שהמון המון המון הורים והורים שבדרך יקשיבו לה, וגם יקראו את הספר חוכמת לב. תודה רבה, אני גם שמחה שהזמנת אותי וששוחחנו.